Good. ושפרת לך ששנת הבל הזה תשובו איש על אחוז עשרי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נשא לנו תורה ועשה מצוות חיי ארץ ישראל ברוך אתה אדוני נשנת הבל גיטו מלכה בת, פסקאי עדו, הביטו ענות לו במזל טוב, יקור השמוע בישראל, שיר עליה בת, יעקב וצלו, בעבור שבאי לו ואביה, ייתנו לנבס לסטוקו באדון, ולשאר הזה יגדלו על התורו לחוב למעשים טובים, ונאמר אומי. אומי. Come out tonight.